במרכזה של התוכנית, רדיו כל השלום, שאולץ על ידי שר התקשורת לסגור את שידורי ה-FM, אתר השבוע לבגץ, בדרישה מיידית לבטל את החלטת השר. ברור שיש פה מהלך עם רצון פשוט להשתיק את הקולות. יום האיד הבינלאומי צוין ב-1 בדצמבר במגוון אירועים, והזכיר לנו ש-40 מיליון אנשים נושאים את הנגיף. ישראל, בניגוד למה שקורה בעולם, מראה עלייה במספר הנשאים החדשים שמתגלים. על פעילי המשמר החברתי, בכתבה המרכזית של המהדורה. הנבחרים שיושבים פה בהחלט נדרשים לבקרה ציבורית. מעמדה של השפה הערבית, על הדרישה לקבוע אותה כלימודי חובה לבגרות. אנחנו הרוב המדינה. הם אמורים לדעת את השפה שלנו, לא אנחנו שלהם. ביקורת על וואלה ואנרג'י, שלוקחים ידיעה יחצנית של פוליטיקאי ומציגים אותה כידיעה חדשותית. ולסיום, קריאה להשתתף במצעד זכויות האדם השנתי שיתקיים בחיפה ובתל אביב. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. המאבק על רדיו כל השלום ועל הזכות לחופש ביטוי עצמאי עובר לזירה המשפטית. כזכור, בתחילת חודש נובמבר, זימנה המשטרה את מוסי רז, מנכ"ל משותף של רדיו כל השלום, לחקירה תחת אזהרה ותוך איום כי ציוד התחנה יוחרם. בתום החקירה הורתה המשטרה להפסיק באופן מיידי את שידורי ה-FM של התחנה. שר התקשורת טוען כי הרדיו פועל ללא רישיון שידור ולכן עובר על חוק הרשות השנייה. מנגד, טוענים ברדיו כי הם פועלים מעל 7 שנים בהסכמה ובשיתוף פעולה עם משרד התקשורת, ובפועל, השידור מתבצע משטחה של הרשות הפלסטינית. ביום ראשון השבוע הוגשה עתירה לבגץ כדי שיורה על החזרת שידורי ה-FM של התחנה. הנה דבריה של עורכת הדין יפעת צולל מגישת העתירה. מעולם לא נטען כלפי הרדיו שהוא צריך רישיון לפי חוק הרשות השנייה. יש פה איזה שינוי מדיניות מהקצה אל הקצה. אם משרד התקשורת חשב ברצינות שהוא צריך לשנות את המדיניות שלו, יש דרכים לשנות מדיניות מנהלית. צריך לידע, לאפשר מתן זכות טיעון, לעשות שימוע, לאפשר לרדיו להציג את הטיעונים שלו בפני המשרד הממשלתי. פה לא היה הליך כזה. ברור שיש פה מהלך שמבוסס פוליטית, עם רצון פשוט להשתיק את הקולות שנשמעים מהרדיו, הם קולות כנראה מאוד מאוד מפחידים של שיתוף פעולה ישראלי-פלסטיני. יום האיידס העולמי שצוין בעולם וגם בישראל ב-1 בדצמבר הזכיר לנו לרגע את היקף המגפה העולמית וממדיה. 40 מיליון בני אדם נושאים בגופם את הווירוס, מיליונים כבר מתו. בישראל מספר הנשאים בשנתיים האחרונות עלה, בעוד שהתקציב שמופנה על ידי המדינה לטיפול באמצעות תרופות חדשות דווקא הצטמצם. הרקדן והכוריאוגרף סער עזימי העלה הצגת מחול שבה הוא מתאר את חייו מהלילה שבו נדבק בנגיף, דרך ההתמודדות עם הפחד החברתי המתלווה לכך, ועד היום לאחר שסיפר לקרוביו שהינו חולה במחלה. אף פעם לא יצאתי מהארון המיני. תמיד המיניות שלי הייתה פתורה, אני יודע מי אני ומה אני, כמו כולנו אני חושב, וחייתי עם זה בשלום. פה בעבודה רואים אותי בתפקיד עצמי, פחות או יותר, ואת תמרה בתפקיד חברתי. היצירה הזו מדברת בעצם את השנה הראשונה לאחר שגיליתי שנדבקתי. בשנת 2010 אנחנו רואים שישראל, בניגוד למה שקורה בעולם, מראה עלייה במספר הנשאים החדשים שמתגלים. שזה נתון מדאיג ומצער כשאנחנו 30 שנה כבר מכירים את המחלה וחושבים שאנחנו יודעים איך אפשר למנוע דבקות חדשות. אבל ברגע שזה מגיע ליחס אל נשאים, זה קצת מפתיע שאנשים כל כך חוששים וכל כך פוחדים ולמעשה מנדים בחלק מהמכירים את הנשאים. השיתוף פעולה עם ועד, המלחמה באיידס, עשה את כל הדבר הזה גם אפשרי, כי הפחד החברתי הזה הפגיש אותנו גם מול קרנות שעבדתי איתם כל החיים ומרכזים שעבדתי איתם כל החיים, התרקו בפני דלתות, נזרקתי מכל המדרגות, ממש ככה. כך שאת התהליך כבר התחלנו לפני חצי שנה של ההתמודדות עם הפחד החברתי, עם היצירה הזו. התמונה העצובה בסיפור הזה שלצערי המדינה לא מכירה בחשיבות של קיום כמו הוועד למלחמה באיידס, שיהיה איזשהו דגל אדום לפניה. אני רוצה לחשוב ולהאמין שאנשים לוקחים איתם משהו לחשוב עליו. בהחלט מעורר מחשבה עלינו כחברה. הם נכנסים לכל ועדה חשובה בכנסת ובודקים מי מחברי הכנסת נוכח, איך הוא מצביע, מה הוא אומר והאם הוא מנומנם.
אך בעיקר הם מתרשמים עד כמה חברי הכנסת פועלים בעקביות למען האינטרס של הציבור. הם קוראים לעצמם המשמר החברתי, והם חלק מהתוצרים היפים של מחאת הקיץ האחרון. על המשמר החברתי, כתבה שהכין ירמי ברנר. המאבק החברתי שהוציא הקיץ המונים לרחובות ממשיך בצורות אחרות גם בחורף. אחד הגופים שקמו בעקבות המחאה הוא המשמר החברתי. קבוצת פעילים שמגיעה לכנסת כדי להפגין נוכחות בוועדות המליאה ולדווח על מידת המעורבות של חברי הכנסת בעשייה הפרלמנטרית. צהריים טובים לכולם, אנחנו פותחים את ישיבת הוועדה לעובדים זרים בכנסת. לא הייתי פה בלי המחאה, לא הייתי מתעניין בלי המחאה. ואומנם אני הגעתי לפה בנושא של דיור, אבל אני מתפשט על כל ועדה שאני רואה שיש בה משהו שמעניין, וזה דברים שהם רובם מעניינים וחשובים. אני עוקבת אחרי ועדת עובדים זרים, מהרגע שהתחיל מושב החורף של הכנסת, וכל יום שני יש ישיבה. אני מקשיבה לדברים, רושמת את הדברים שנראים לי חשובים, ואז אחר כך אני מוציאה דוח על העניין הזה. לדוחות של פעילי המשמר, תפקיד חשוב עבור אזרחים המעוניינים לעקוב אחר העשייה היומיומית של נבחרי הציבור. מה ההבדל בינך לבין עבודה שעיתונאים עושים פה, ולמה צריך אותך בעצם? עיתונאים מחפשים כותרות, עיתונאים הולכים לפי שיקולים קרים של עורך, הם יותר, הם עושים את העבודה שלהם, לא ספק, אבל הם לא יכולים להיות בכל ועדה, ויש פה המון ועדות מאוד חשובות שאין בהם עיתונאים. כמו לדוגמה, לפני שעתיים הייתה פה ועדה על זנות בנוער, לא היה שם עיתונאי לדעתי, וגם אם כן, זה לא יתפוס כותרת, זה לא משהו שהוא חדש או ייחודי, זה משהו כבד. אני מודיע לך בהכנה אחרי 6 שנים בכנסת, הנבחרים שיושבים פה בהחלט נדרשים לבקרה ציבורית. העובדה שאנחנו נמצאים מתחת מעקב ובקרה, לא רק של תקשורת, אלא של הציבור הבוחרים שמחר צריך להחליט אם חבר כנסת ראוי להמשיך בתפקידו, אם מפלגה בעמדותיה ראויה להיות מיוצגת פה, הבקרה הזאת הכרחית. באוהל המשמר החברתי שמחוץ לכנסת מקיימים הפעילים מפגשים עם העוברים ושבים וחושפים אותם למה שקורה בתוך בית המחוקקים. אני וכל בן אדם שפתח אוהל. בדומה למחאה אותה הובילה דפני ליף, גם כאן מתעקשים שלא מדובר בהתארגנות סקטוריאלית, אלא בפעילים מקשת פוליטית רחבה. שמאלנים? ממש לא. זה הדבר הכי מקסים שיש במשמר החברתי, ש... זה כולם. אין שום מגבלה למשתתפים, למרות שיש לי כיפה, לא מגבילים אותי, להפך, מאפשרים לי ללכת לכל ועדה שאני רוצה. אני לא רואה פה שיש חשיבות לדעה פוליטית. לאחר חודש של פעילות בכנסת, המשמר החברתי מונה רק כמה עשרות אנשים. רבים מהקלסרים הצהובים שנועדו עבור פעילי המשמר נותרים ללא שימוש. בקיץ זאת הייתה מחאה. עכשיו יש את עשייה. זה לא שהמחאה היא לא הייתה עשייה, אבל המחאה היא הייתה סוג של אמירה על המצב. עכשיו זה הצד שאנחנו עושים צעד אחד קדימה ולוקחים את הפעילות לידיים שלנו. זאת אומרת, מגיעים לכנסת כדי לראות איך הדברים נחתכים, כי כאן נחתכים הדברים. כדי להשיג לפחות חלק מהדרישות שעלו בקיץ, חשוב להמשיך את המעורבות האזרחית גם בחורף. מי שמרגישים שהשלטון אינו ממלא את תפקידו כראוי, מוזמנים להגיע לכנסת, ולו רק ליום אחד, כדי לפקח על פעילות החקים ולהזכיר להם שתפקידם הוא לשרת את הציבור. לאחרונה העלה חבר הכנסת אבי דיכטר מקדימה הצעת חוק שנועדה לבטל את מעמדה של השפה הערבית כשפה רשמית בישראל. במקביל, פנתה חברת הכנסת חנין זועבי לשר החינוך גדעון סער בדרישה לקבוע את לימודי השפה הערבית כלימודי חובה לבגרות, בהיקף מינימלי של 3 יחידות וכחלק מהדרישה לזכאות לתעודת בגרות. יצאנו לרחוב לשמוע מה חושב הציבור על לימודי השפה הערבית. אני חושבת שלימודי ערבית צריכים להיות חובה, אבל לאו דווקא לבגרות. אני בחיים שלי לא הייתי צריכה ערבית, ואנגלית אני צריכה בלי סוף. צריך ללמד את השפה הערבית עכשיו. הרעיון שעובד ביסוד הלימוד הערבי בבתי ספר זה הרעיון של הידברות, ואנחנו בתקופה של אפס הידברות. אנחנו יושבים בתוך עם שצריך לדעת אנחנו גם את העברית וגם את הערבית. חלק גדול מהמכשול התקשורתי, נראה לי זה עניין של שפה וטלוויזיה, דברים כאלה שהם
אנחנו לא מכירים ולא, אין לנו גישה אליהם. אנחנו הרוב במדינה. הם אמורים לדעת את השפה שלנו, לא אנחנו שלהם. אני לא חושב שצריך לחייב את זה. מי שרוצה שילמד, מי שלא רוצה שלא ילמד. בוודאי שצריך. זה חלק מהדו-קיום שלנו ובתקווה ההמשך שלנו פה ביחד. צריך להרחיב את זה ללימודי התרבות הערבית. כי שפה, גם אני למדתי 3 שנים, אני לא זוכר כלום. דוברים ומשרדי יחסי ציבור מזינים לא מעט מחדשות היום בתקשורת הישראלית. אם בעבר הנחנו שרק אייטמים בתחום הצרכנות מקודמים על ידי משרדי יחסי ציבור, ברור כיום שחלק ניכר מסדר היום החדשותי במהדורות הטלוויזיה ובעיתונות נשלט גם הוא על ידי יחצנים. ביום שני צוינה בתקשורת ידיעה זהה, פוליטית ויחצנית מהסוג של העתק והדבק. הידיעה עסקה בהצעת חוק חדשה ושערורייתית, אותה הוגה חבר הכנסת דני דנון, האומרת כי כל תעודה שתנפיק המדינה, כגון רישיון נהיגה או דרכון, תחויב בחתימה על מסמך המכיל סעיף הצהרת נאמנות למדינת ישראל. הידיעות באנרג'י ובוואלה זהות לחלוטין. שתיהן מעניקות במה מלאה רק לחבר הכנסת דנון. יש בהן רק ציטוטים שלו שנלקחו מההודעה לעיתונות שנשלחה כנראה ממשרדו. גם הנימוקים ההזויים של דנון לקידום הצעת החוק, הקשורים לטענתו לאחוז הפשיעה של ערביי ישראל, מובאים כלשונם, ללא ביקורת או התייחסות של כותבי הכתבה באנרג'י ובוואלה. בקיצור, קומוניקט של חבר כנסת שרוצה להתבלט בקרב בוחריו, הפך לידיעה חדשותית. לעומת אנרג'י ווואלה, נדב פרי מחדשות ערוץ 10 דווקא לא התבלבל וסיכם כך את מהות הצעת החוק. יכול להיות בסוף שהחוקים לא יעברו, אבל זה מוכיח לך מהו המתכון ומהי הדרך בעבור חברי כנסת בימין להתבלט היום, לחשוב על איזשהו חוק ולנסות לקדם אותו. ולפני סיום, ולא לגמרי בנושא אחר, ארגוני זכויות האדם שהיו חלק ממחאת הקיץ שגרמה ליציאתם של מאות אלפי נשים וגברים לרחובות תחת הכותרת צדק חברתי, מבקשים מהציבור להתאחד שוב ולצאת לרחוב, הפעם תחת הכותרת זכויות אדם, זכויות שנמצאות תחת מתקפה קשה על ידי ממשלת ישראל. ביום שישי התקיים מצעד זכויות האדם בחיפה ובתל אביב, לציון יום זכויות האדם הבינלאומי. הצעדה בתל אביב תצא בשעה 10 בבוקר מכיכר הבימה, ובשעה 12 תתקיים עצרת גדולה בכיכר רבין. הצעדה בחיפה תצא גם היא ב-10 בבוקר מגן העיר, ובשעה 12 תתקיים עצרת גדולה בקריית הממשלה. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות ביום שישי במצעד.